בליקוטי מהר"ן הבן אומר שיש שלושה דברים שמונעים את התפילה מהאדם. מונעים את התפילה מהאדם, הכוונה הוא לא מרגיש לב, אין לו התעוררות. מהם השלוש מידות שמונעים מאיתנו את התפילה? אומר רבנו, אל תהיה בזה כל אדם. ללמוד לכבד את הזולת. אפילו שאנחנו רואים הרבה פעמים שיש בני אדם שלפי דעתנו והבנתנו לא מתנהגים בסדר, אפילו אולי בצורה מבוזה ולא ראויה, עם כל זה העין טובה ולא לבוא זה להבין שאני לא מבין את המצב שלו, אני לא יודע מה הניסיונות שלו, אולי אם הקדוש ברוך הוא נותן לי את הניסיונות שלו הייתי מתנהג הרבה יותר גרוע ממנו. לכן העניין של לכבד את הזולת, לכבד את ולאהוב ולמת זכות ולראות בעין טובה כל יהודי, זה היסוד הראשון של תיקון התפילה. כדי לקבל לב בתפילה זה לקיים אל תהיי בזה כל אדם. שני הדברים נוספים זה התאווה האכילה והתאווה הידועה. תאווה הידועה הכוונה תאוות ניאוף. הם שתי התאוות הגשמיות הקשות שאנחנו בעצם מלווים אותנו כל ימי חיינו. ככל שאנחנו זוכים להתמודד עם הדבר הזה, לבקש על זה, להשתדל להתאפק בזה וכן הלאה, על ידי זה אנחנו זוכים להאיר את התפילה בתוכנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.